אחי, רק ראשון. רק ראשון! רק ראשון ואני עוזר לך. אתה ילדת טרייסיקל, זה מה שאתה. ילדת טרייסיקל. הלבנים שכשלו. יכול להיות שיש שלט שלא ראינו, שכותב שהטרייסיקלים לא מסוגלים לעבור את זה? יאללה, יאללה. תירוצים של לבנים, זה מה שזה. יאללה, עלה. סע קודם, חכה, סע. רואה מה קורה שאני עולה? תן בראשון. What's up, kids? Hello? Money? Give me money. Give me money. Give me money. I have nothing. Bye bye.